אני גדלתי בנוער מרץ. אני חושב שחרדי נתפס בעיני איש מרץ, נוער מרץ הקלאסיה, לא מבין את הדברים בצורה, במילה אחת מאוד פשוטה, משתמט. מאז שרוני הגיע לכאן, הוא עשה לנו טובה גדולה. אנחנו רואים אותו ככוח אמיתי במשרד שלנו, כאדם וכאיש מקצוע. התקומה של מדינת ישראל, לפחות ברמה הכלכלית, מחייבת שיתוף האוכלוסייה החרדית בכוח העבודה. העורך דין החרדי שהתקבל שם הוא כבר אדם אחר. הוא כבר מרגיש חלק מהחברה הישראלית. הוא שייך לה, הוא בונה אותה, הוא מעצב אותה. אותי מעניין הילדים של הסטודנטים החרדים שלי. איך הם יגדלו? הם יגדלו שבית המשפט העליון הוא בית המשפט שלהם. זו מהפכה. השינוי כבר התחיל.